סיום ההגדה, היום זה כבר גם אצל עדות המזרח, שמעתי שזה כמעט בכל ההגדה שלהם, גם מופיעים הפיוטים האחרונים גם כן. בגלל שגדלו בבתי ספר שיש בהם את המזרח האשכנזי גם כן, וגם זה יפה, טוב. שאלה אחד מי יודע, אתה פיוט אחד מי יודע וגם כן את אחת גדיה, עליהם אנחנו בעזרת השם היום קצת נסביר אותם. אחד מי יודע, מהשאלה מי יודע, כן, אחד אני יודע, זאת אומרת, עם ישראל מלמד את העולם, אני יודע, עם ישראל יודע ללמד את מה? אחד אלוקינו שבשמיים ובארץ. מה הכוונה? מצד אחד, אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא גם ממלא כל הארץ כבודו, השגחתו וממלא את כל מקום. מצד שני, אנחנו מאמינים שבשמיים, מה הכוונה בשמיים? יש אפשרות לבן אדם לבחירה חופשית. עובדי אלילים אמרו שהקדוש ברוך הוא בשמיים, הכוונה סילק את עצמו, ברא את העולם והצטלק. או שזה נקרא לקדוש בשמיים. חלקים שבשמיים הוא לא בארץ. אצל האמונה המוסלמית הפטלית, זאת אומרת, כאילו הכל הקדוש ברוך הוא עושה. כל הרוצחים צועקים אלוקים כבירים, גונבים אלוקים כבירים. הכל בשבר של, כל העבירות שלהם הם מטילים עליו. למה? הם אומרים, הכל הוא ממנו. אז אנחנו יודעים, זה לא ככה. אלוקינו גם בשמיים וגם בארץ, מה הכוונה בשמיים? השמיים הוא סילק את האפשר, את העניין הזה, כדי שאפשר יהיה להוציא את הפירה החופשית לפועל. זה נקרא שהאלוקינו בשמיים, אבל גם בארץ, כי הכל מלוך על הארץ קודו, וגם בארץ. זה המיוחד שעם ישראל שמלמד את הנושא הזה, שגם בשמיים וגם בארץ. שני בחינות, שתי הבחינות הללו. שניים מי יודע, שניים אני יודע, גם פה אני, מה אני חידוש, שני לוחות הברית. מה זה שני לוחות הברית? מה החידוש כאן? למה באמת צריך שני לוחות? זה שאלה בדורת המאור. למה צריך שתי לוחות? למה ללוח אחד הכל? אז זה הפשט, אני יודע שזה שני לוחות. למה אומר בדורת המאור, אחד זה בן אדם למקום, אחד זה בן אדם לחברו. אבל, לוחת כתיב. כאילו זה לוח אחד. מה הכוונה? מעניין מאוד. אנג'לו, מייכל אנג'לו, עשה דבר שטעות. ודווקא זה הטעות הזו, זה עושה לכל בתי כנסת של עם ישראל כמעט. לפחות כל ילד גדל בחדר או בגן, הבת בגן, כולנו ראינו את התמונה של הלוחות. למטה מרובה, למעלה שני חצי עיגול. הוא עשה לכאורה, הציור שלה מסביר, גם שזה שניים וגם שזה אחד. למטה זה אחד, כי זה מרובה מחוברת את שניהם ביחד. למטה יש את ההפרדה. זה נקרא שניים שהם אחד. לכן זה הפשט, אני יודע את הלוחות הברית הזה. לכן אני חושב שהקדוש ברוך הוא חושב שהטעות שלו ייכנס בתוך כל עם ישראל ויתחנך על פי אותו ציור, כי הציור מבטא את שני הדברים האלה ביחד. שלושה מי יודע, שלושה אני יודע, שלושה בוט, למה צריך שלושה בוט, למה לא אב אחד לאומה? אלא כל אחד יש לו אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, וכל אחד אנחנו מזכירים את האלוקים בנפרד. למה? אברהם היה מידת החסד, יצחק היה מידת הגבורה, ויעקב היה מידת האמת. זאת אומרת, שלושת האבות, כל אחד ואחד היה אב מצד אחר. זאת אומרת, שלושת האבות, כל הכוחות של חסד, פחד וגבורה ותורה, כל אלה הם יסודות של האומה, לכן זה יעשה שלוש אבות, ולא לא אב אחד, לאומה. זה דבר, ארבע אמהות, אני יודע, ארבע אמהות, אני יודע, מה כאן ארבע אמהות, אני יודע, היו הרי ליעקב אבינו שש נשים, ביחד עם כל האבות האלה הם שש נשים. יותר, יעקב אבינו היה לו ארבע נשים, ולמה רק? אבא אני יודע, זה לא רגע, נקראת אימא לאומה ולא זלפה בבילה. אני יודע למה ארבע אמהות, זה האמת, האמת היא שאני, את ההסבר אני לא יודע למה דווקא את האלה נבחרו להיות אמהות, אבל ארבע זה תמיד מסמל את המצד, אבא יש לנו ארבע תמינים, ארבע בנים, ארבע תמיד ארבע דעות בחברה האנושית. ארבעה זה מספר מרובע שיש בו מן השלמות מסוימת. לכן ארבע אמהות דווקא. אבל למה הם נבחרו ולא הם, אז זה כבר אני לא יודע להסביר.
על הכוונה ארבע אמות, אני יודע למה, אני יודע שיש רק ארבע אמות, ולא כל אותם נשים של אבות נחשבות כאומות האומה. ולמה זה כבר, אני לא יודע, למה פעם בבירה לא נקראות אמות, אני לא יודע להסביר למה, אבל אז ברק ארבע, אני יודע, אני יודע מי הם שיש לנו רק ארבע אמות, ולא כל אותם נשים של אבות נחשבות אומות האומה. חמישה מי יודע, חומש. למה לא קוראים לזה תורה? למה זה מחולק לחמישה חלקים? באמת לכל חלק וחלק ישב בפני עצמו. זאת אומרת, גם פה יש עניין, חמישה אני יודע, למה זה לא חומש, למה זה באחד, למה זה מחולק לחמישה ספרים? זה אחד, למה זה מחולק ככה? אחד זה ספר הבריאה או ספר ישר של תולדות אבות. ספר השני זה יציאת מצרים, מעמד הר סיני והמשכן. ספר שלישי קורבנות וכהנים. ספר במדבר, ספר התולדה של עם ישראל במדבר, ספר דברים, משנה תורה, מה זה משנה תורה, אומר הנציב, ולשון שינון של יש, אנחנו רואים בספר דברים ודאי שיש הבדל. כל המקומות כתוב ששאלה מדברת מגרונו של משה, ארבעת הספרים הקודמים. בספר חמישי כתוב, אלה זה מה שדיבר משה, ורק אחר כך, אחרי שהוא דיבר אותם, זה הפך להיות חומש, בציבורי האלוקי, שגם זה יקרה חומש. תורה. אותו דבר בשישה מי יודע, למה אנחנו קוראים לזה שישה סדרי משנה, ולא משנה בלבד, למה שישה משנה, אלא כמו שחזר לנו, שכל סדר יש לו מהות משלו. ורואים בהגמרה שרבי שמולוביץ הסביר לנו פעם, כתוב בהגמרה, כשתגיע לסדר קושי, הוא שאל קושי היפה, ואמר לו, קושייתך מתאימה לסדר קושי. ואת רואים כאן שלכל סדר בסדר יש לו את המשמעות שלו, כמו שכתוב, והיה אמונת איתך, אמונה זה זרעים. איתך זה כשזרע, אמונה, זרע סלויה באמונה של האדם, שזרע יותר בכדור שלו, שיוריד את הגשם. אמונה זה זרעים, איתך זה מועד, חוסן זה נשים, ישוע זה נזיקין שיש סדר משפטי, אז ישוע היה בחברה בסדר עולם, קודשים זה כל העניינים של הקבלות של בית המקדש, וטהרות זה חוסן ישוע זה חוכמה בדעת. אז זהו, עכשיו שבעה מי יודע, שבעה ימי שבתא. גם בזה אני יודע מה הכוונה. מה זה שבתא? ימי שבתא. למה לעם ישראל אין שמות לימים, אלא כל יום ראשון, יום שני, כי הכל זה עם שבת. שלושה ימים ראשונים של השבוע הם שייכים לשבת הקודמת. שלושה ימים ראשונים שייכים לשבת הבאה. זאת ככה, וגם עוד דבר. אני יודע שמספר, זה מספר השבע, זה מסמל תמיד את העולם. שישה יד זה סמל של החומר, כל חומר יש לו שישה זדים, למעלה למטה וארבע זדים. שבת זה מסמל את הקדושה של החומר, ולא רק זה, אנחנו יודעים שהשבת היהודית היא שבת מיוחדת. שהקדוש ברוך הוא דאג שהיא תשמר באופן מיוחד, שהנוצרים שנדבו לשבת נדחו ליום ראשון, מוסלמים ליום שישי. ששבעה אני יודע, עכשיו, שמונה אני יודע, שמונה ימי מילה, זאת אומרת, גם פה יש עניין מיוחד, שהשמונה הימים של המילה זה מילה מסמלת את ההשתלטות על הטבע. שמונה מספר שמונה, שבע, כמו שהזכרנו קודם, זה הקדושה שבטבע. השמונה זמן הטבע, זאת אומרת, קדושת הברית מילה, ולא רק זה, הקדוש ברוך הוא גם ברא בריאה מיוחדת את היום השמיני, שרק עם ישראל זוכה ליום השמיני. המוסלמים שהחליטו לאמן את הזמן בגלל ישמעאל, הם אף פעם לא מעולים ב-13 ולא ב-8, כי ב-13 זה כבר ניתוח ממשי. עושים את זה בגיל 6-7, את הברית מילה, אבל לא ב-8 ימים. מי שעושה חתך העולה, בארצות המפותחות יש כאלה שחותכים את העולה בגלל הבריאות, עושים את זה עוד בבית החולים, לא בשמונה, יום השמיני נברא במיוחד בשביל מילה. באותו יום יש ויטמין K 110% באדם, שזה אחראי על הקרישה של אדם. זה דבר אחד. דבר שני, עצבי הכאב של התינוק מתחילים לפעול ביום התשיעי. אז זה הפשט, אני יודע ביום השמיני שזה מיוחד לנו, לעם ישראל, לעניין הזה, וגם בטבע אנחנו רואים בזה. תשעה מי יודע. תשעה. יחל לידה. איזה יחל לידה?
תשעה אני יודע, שתשעה יחיד זה, מה הכוונה? לדעתי, הכוונה, לדברי הגמרא ביום הדף יוד. הגמרא ביום הדף יוד אומרת, אין בן דוד בא, עד שתתפשט מלכות הרשעה בכל העולם כולו תשעה חודשים, שנאמר, עד עת ילדה ילדה. את הרחב ישיבו, מה הכוונה? מלכות הרשעה, רומי הרשעה, רוסיה קוראת לעצמה רומי השלישית. אחרי שהיה רומי באיטליה, ברומא, אחר כך היה בביזנטיה, רומא שלישית קרא לעצמה, ורשעה. כמו שאומרים באנגלית רשע, רוסיה באנגלית זה רשע, פשוט רשע, למה? המדינה היחידה שהייתה חברה נגד שמיים, שדיברה נגד הקדוש ברוך הוא. זה מי פשט בכל העולם במהירות, הקומוניזם יותר מסתם ואלו. תשעה חודשים הכוונה זה לידה סמלית, לא לידה של לוח, אלא לידה סמלית, מתי זה היה? אחרי הצהרת בלפור. בהצהרת בלפור היה י"ז חשוון תר"ח, והמהפכה הקומוניסטית הייתה חמישה ימים אחר כך. מכבד חשוון באותה שנה, וזה הביא את באום. הרוסים דחקו את הקמת המדינת ישראל, שנחזור לישראל. עשרה מי יודע, עשרה דיברות. גם פה, מה הכוונה עשרה דיברות? למה דווקא הדיברות האלה? אז רב סעדיה גאון מסביר שכל התרי"ג המצוות תלויות באותם עשרת הדיברות.